היום אנחנו הולכים לדבר על הגינה הים תיכונית. לרובכם, הגינה הים תיכונית בעצם זה משהו שהוא פחות מוכר, היות ואנחנו לא פוגשים את זה לרוב כשאנחנו נמצאים בתוך המרינה פה בארץ, בין אם זה בהרצליה או בתל אביב או בכל מקום אחר. לרוב כשאנחנו באים לקשור את הסירה שלנו במרינה, אז יש לנו מקום הגינה ידוע ומוכר. ברוב המקרים יש לנו אפילו חבלים שמוכנים ברציף, ולמעשה אין לנו שום צורך בדברים נוספים. הגינה הים תיכונית מסבירה בעצם מצב שבו אני קושר את ה... או צריך לקשור את הסירה שלי בעצם במרינה זרה, במקום שבו אין לי חבלים מוכנים, ולמעשה אני צריך לעזר בחבלי הירקתיים שלי כדי לקשור את ירקתי הספינה לרציף, ובעוגן של הספינה כדי שבעצם ישמש לה איזושהי נקודת אחיזה בחלק הקדמי שלה. הגינה הים תיכונית נפוצה בעיקר במרינות בים התיכון, בגלל זה השם שלה. אנחנו נפגוש אותה בדרך כלל ביוון, בין אם במרינות הגדולות יותר ובין אם במעגנות הקטנות יותר. אבל אפשר למצוא גם הגינה הים תיכונית בטורקיה ובקרואטיה ובעוד יעדים נוספים שחלקכם בוודאי מכירים. אוקיי, דיברנו עכשיו על העקרונות של הגינה הים תיכונית. בואו נראה בפועל איך אנחנו באמת מממשים אותם. אנחנו נכנסים כרגע למרינה, והדבר הבא שאנחנו נעשה זה הגינה ים תיכונית. בעיקרון, המקום הגינה שלי המתוכנן הולך להיות פה בין שתי היאכטות שעומדות כאן, שתי היאכטות של סיטיים שעומדות כאן, אנחנו הולכים להיכנס ביניהם. צריך לשים לב, לשתיהן יש חבלי עוגן, צריך לשים לב לא לעלות עליהם, ולמעשה בגישה עצמה חשוב מאוד לראות שהעוגן שלנו מונח בדיוק בין שני העוגנים שלהן, אחרת זה מתכון טוב לסלט עוגנים, שזה נחמד, אבל נחמד בצלחת, זה לא נחמד אצלנו. מה שאנחנו נעשה, אני אתחיל לפנות ימינה, אני אוציא את החרטום שלי ימינה לנקודה הזאת. העומק פה במרינה כרגע זה משהו כמו 5 מטרים. יש חשיבות מאוד מאוד גדולה לנקודה שבה העוגן שלי מונח. אני בכוונה אומר לנקודה שהעוגן מונח, כי למעשה ברגע שהעוגן שלי מונח בדיוק במרכז בין שני העוגנים של הסירות האחרות, במרכז ובניצב למקום ההגינה שלי, אז ברגע שהעוגן שלי מונח שם, לא אכפת לי באמת גם אם הרוח או ההסחה זורקות לי את הסירה ימינה או שמאלה. כל עוד העוגן מונח במקום. לכן אנחנו נבקש מרף עם האיש חרטום שלנו לתת לנו דיווח בדיוק ב5 מטרים. זאת אומרת, ברגע שהוא יגיד לי 5 מטרים, אני ארים את הראש, אני אסתכל ואני אבדוק שהחרטום שלי והעוגן שלי מונחים בדיוק בין שתי הסירות האחרות. ברגע שזה קורה, אני יכול להמשיך את הגישה. אני מתחיל להפליג רוורס. נראה בסדר כרגע, באמצע. הוריד עוגן! הוריד עוגן. אני מחכה לדיווח של 5 מטרים, ואז אני עוד פעם יוודא שהחרטום נמצא בדיוק באמצע בין שתי הסירות, כדי שלא יהיה לנו את ההסתבכות עם העוגנים. 5 מטר. 5 מטרים. חרטום, באמצע ובניצב, אני יכול להמשיך את הגישה שלי. מעליתי טיפה מהירות. מה שקורה כרגע, בגלל שהשרשרת משתחררת בחופשיות בחרטום, למעשה אין שום משמעות לעוגן מקדימה. אני יכול לתמרן את הסירה שלי ימינה ושמאלה, להשתמש בהגה ובהסחה כדי להכניס ולתמרן את הירקתיים פה בדיוק בין שתי הסירות. אתם רואים, אני ממש מתמרן ומתקן טיפ-טיפה ימינה וטיפ-טיפה שמאלה, ומכניס את הסירה שלי בדיוק. אין כרגע לעוגן שום משמעות מבחינתי, כי הוא חופשי ומשוחרר. מגיע קרוב לקיר, עצור עוגן! טאץ' קטן קדימה ואני בולם. חבלי הירקתיים העבירו. הסירה שלי כרגע עומדת במקום בין שתי סירות, גם אם הייתה פה רוח חזקה, אין לי שום בעיה. אני מקסימום נמרח קצת עם הפנדרים על הסירות השכנות. אין שום בעיה עם העניין הזה. קשרו בבקשה ירקתיים. זהו, לא למתוח יותר. לקשור בבקשה. כמו שאתם רואים, המרחק שלי כרגע לרציף הוא משהו כמו 2-2.5 מטר בערך. זה מרחק שהוא רחוק לי מדי. כרגע השרשרת עוגן שלי בחרטום מתוחה. למעשה המתיחה והנעיצה הטובה והחזקה של העוגן תהיה באמצעות המנוע של הסירה ולא באמצעות הכננת עוגן. הכננת עוגן אין מספיק כוח כדי למתוח מספיק חזק כמו שאני רוצה שהסירה שלי תעגון. לכן מה שאנחנו נעשה כרגע, אני אשלב ברוורס עם טיפ טיפה טורים
בזמן הזה הירקתיים יאספו את החבלים. מה שקורה, השרשרת מקדימה נמתחת מאוד חזק בכוח המנוע, ואני אוסף פה את החבלי הירקתיים עד שאני מגיע למרחק הנכון והמרחק הרצוי מבחינתי לרציף. משהו שמאוד מאוד חשוב לזכור זה שאנשי הירקתיים שלי יאספו את החבלים. הקננת מקדימה או השרשרת מקדימה נמתחות מאוד מאוד חזק. אני לא אנטרל את המנוע עד שלא ראיתי בעיניים ווידאתי ששני אנשי הירקתיים שלי קשרו את החבלים. אם אני נטרל את המנוע לפני שהחבלי הירקתיים קשורים, הסירה תרוץ מהר מאוד קדימה והם עלולים להסתבך עם הידיים בתוך החבלים. אוקיי, אני משלב רוורס, שימו לב, הסירה לאט לאט מתחילה להזדחל אחורה, אספו בבקשה ירקתיים, אספו ירקתיים, זה אוקשור, אני עדיין משולב ברוורס, קשורים, ניוטרל, שימו לב, סירה עכשיו נמתחת קדימה עם השרשרת ושני החבלי הרקתיים נמתחים בחוזקה. זהו זה, הסירה שלי כרגע במקום. חבלי הרקתיים מתוחים, עוגן מתוח מקדימה, ולמעשה את המתיחה האחרונה עשיתי אותה כמו שהסברתי עם המנוע ולא עם הקננת, כי למנוע שלי יש הרבה יותר כוח מהקננת. זה המיקום של הסירה, אני ממוקם בין שתי הסירות השכנות. אני יכול להסתכל גם ולראות פה מקדימה, יש לי פה את החבל עוגן של הסירה הזאתי, יש את החבל עוגן של הסירה הזאתי, והשרשרת שלנו יוצאת בדיוק במרכזם. זה מה שמבטיח לי שמחר בבוקר שאני ארצה לצאת מפה, לא יהיה לי סלט עוגנים. זאת אומרת, אין פה כרגע הצלבה של העוגנים, וזה הכל היה בזכות זה שבדקתי ווידאתי שבאמת העוגן שלי מונח בחמישה מטרים, ווידאתי שהוא באמת מונח בין שני העוגנים של הסירות השכנות שלי. דגש לאיש עוגן בעגינה הים תיכונית, זה להקפיד ולשחרר את השרשרת במהלך התנועה של היכטה לאחור. הסיבה היא מאוד פשוטה. במידה ואיש העוגן יחליט מסיבה זו אחרת לעצור את השרשרת עוגן, היא מיד תמתח. ברגע שהשרשרת נמתחת לי בתור סקיפר, אין כבר אפשרות לתמרן ולתקן את התמרון של הספינה שלי. שרשרת רפויה בעצם מאפשרת לי תמרון מלא עם הספינה באמצעות ההגה, באמצעות ההסחה, ואני יכול לתמרן ולתקן את הגישה שלי כמו שאני צריך לעשות אותה, מבלי שהשרשרת עוגן תפריע לי. אוקיי, חשוב לזכור שבעגינה עם תיכונית, היות ובכל זאת מדובר בעגינה, חשוב לדעת את עומק המים שבו בעצם אני הולך לעגון את הספינה. מומלץ מאוד וכדאי, אחרי שבחרתי את מקום העגינה שבו אני רוצה להיכנס אליו, לעשות מה שנקרא סיבוב דה ווין. זאת אומרת, אני עובר עם היכטה, לפני זה מול מקום העגינה שלי, ומודד את עומק המים במקום שבו אני רוצה לעגון. ברגע שאני יודע את עומק המים, אני יכול לקבל את ההחלטה כמה שרשרת אני צריך בעצם לשחרר בשביל להגון את הסירה, ובאיזה מרחק אני צריך להערך מהרציף. אני מזכיר שככל שאני זורק יותר שרשרת, ככה אני מבטיח לעצמי נקודת אחיזה טובה יותר ליכטה שלי. אז שוב אני אומר, לדעת את עומק המים, להחליט כמה שרשרת אני רוצה לזרוק, ובהתאם לזה להחליט איכן אני נערך, איכן אני מניח את העוגן, ומאיפה אני מתחיל בעצם את התנועה שלי לאחור. למעשה כרגע בגדול סיימנו את העגינה עצמה. יש לי פה עוד כמה הכנות קטנות אחרונות לעשות בעצם לפני שאני מסיים את כל העבודה שלי פה. הדבר הראשון שאנחנו נעשה, אנחנו ניקח שני פנדרים ונקשור אותם פה בירקתיים. הסיבה זה שלמעשה אני הולך לעזוב את הסירה וללכת להסתובב איפשהו, או שאני הולך לישון בלילה. אני רוצה לוודא שאם והיה ומשהו מתנתק בחרטום מקדימה, עדיין הסירה שלי לא תדפק פה על הרציף מאחורה. ולכן אנחנו נסדר פה שני פנדרים. עוד דבר שמומלץ יהיה לעשות מבחינתי זה שאחרי שאני חוזר לסירה והולך לישון לצורך העניין בלילה, אנחנו למעשה נרחיק את הסירה עוד קצת ונרחיק אותה מהרציף. העבודה היא מאוד מאוד פשוטה, אנחנו נשחרר משהו כמו מטר בירקתיים, נאסוף משהו כמו מטר בקננת עוגן וניקח את כל הסירה עוד מטר קדימה. רק למקרה שיש עכשיו איזה מעבורת או איזושהי ספינה גדולה שנכנסת בלילה ויכולה לטלטל לי פה ולשים גלים, ולעלות גלים בעצם בתוך המרינה. אוקיי, אז כמו שראינו, שלושה שלבים להגינה ים תיכונית. שלב ראשון, הנחה של העוגן. אני מניח את העוגן בדיוק בניצב ובמרכז מקום ההגינה שלי. בשלב השני, אני משחרר את השרשרת, מפליג לאחור ובעצם עושה גישת ירקתיים רגילה כמו שאנחנו מכירים ויודעים. מעביר שני חבלי ירקתיים, ובשלב השלישי, כמו שראינו, בעצם שלב נעיצת העוגן. אני מותח את השרשרת באמצעות המנוע, מהדק וקושר חזק את חבלי הירקתיים שלי, ובעצם בזאת מסיים לקשור ולהבטיח את היכטה בצורה ראויה במרינה. אוקיי, מה שאנחנו נדגים עכשיו זה בעצם יציאה
מהגינה הים תיכונית. למעשה, החלק הראשון של היציאה, אני עושה אותה באמצעות המתח שיש בין כה וכה לשרשרת עוגן שלי. הסיבה זה שבעצם ירקתיים צריכים לשחרר לי את החבלים, יהיה איזשהו שלב שהחבלים שלי יהיו במים. אני לא רוצה לשלב מנוע בשלב הזה. אני גם לא צריך, כי למעשה ברגע שאנחנו נשחרר את החבלי ירקתיים, השרשרת תמשוך אותנו את הכמה מטרים הראשונים קדימה. ברגע שהסירה נמשכת קדימה, אז קודם כל יש לי היגוי, והמנוע שלי יכול להישאר עדיין בניוטרל. זאת אומרת, אני יכול בעצם לתמרן את הסירה מבלי לשלב בכלל את המנוע. בזמן הזה, החבלי ירקתיים שלי, אנחנו נאסוף אותם לסירה, ונתקדם לכיוון השרשרת ונרים אותה. כדי שיהיה נוח לעבוד עם השרשרת ועם הכננת עוגן, אני אתן טיפ-טיפה גז בניוטרל, כדי שתהיה טעינה טובה למצברים. אוקיי, שחררו חבלי ירקתיים. עוגן, תהיה מוכן לאסוף? אוקיי, אסוף עוגן. שימו לב, אני כרגע ממש מתמרן וטיפ-טיפה מתקן עם ההגה שלי. הסירה יוצאת קדימה, המנוע שלי אני מזכיר עדיין בניוטרל. אני יוצא כרגע רק בכוח השרשרת. חבלים על הסירה? חבלים על הסירה, מצוין. הסירה כרגע מפליגה בכוח השרשרת בלבד. מאוד מאוד נקי, אין לי שום בעיה שאני מסתבך פה עם חבלים במדחפים, חבל במדחף מהסירות האחרות. אני יוצא. אני מחכה בעצם עכשיו לדיווח מהחרטום של עוגן ניצב. עוגן ניצב. זה אומר שאנחנו כרגע בדיוק מתחת לעוגן, מעל העוגן, סליחה. הוא מרים לי עכשיו את העוגן. ברגע שהוא יגיד לי עוגן קו מים, למעשה אני יודע שאני יכול להתחיל לתמרן ולהתרחק. עוגן קו מים, שם בניוטרל, אני מוכן כבר לשלב את המנוע. עוגן למעלה.